שלום וברכה. אחת היכולות המופלאות שיש למגיד מדובנה זה לקחת מדרש שעל פניו הוא ממש לא מובן, ולפי לעיתים אפילו מופלא, אפלה ופלא. הוא מנתח אותו ועורך אותו, ואז אנחנו רואים שהדברים ממש מהירים. אבא ונלמד מדרש כזה. אמר אבונה, בשעה שאדם הולך לקח אישה, ושמע כל כלוויה מנבחים, הוא שומע כל כלבים נובחים, הוא מצית מה אינון אמרים, הוא מקשיב מה הם אומרים, לעת ערב, לעת צאת השואבות. מה המדרש רוצה לומר לנו? איך הוא הגיע כאן לאליעזר, הביא כלבים, כלבים נובחים, אדם מקשיב, כשהוא רוצה לשמוע, לשאת אישה, הוא מקשיב לכלבים, מה קורה פה? אומר המגיד מדובנה, כאשר אליעזר הולך לחפש אישה לבן אדונו, הוא מגיע לעיירה מסוימת. דבר ראשון, הוא צריך להזמין בית אכסניה, לנוח שמה, לשבת שם ולקבל אנשים ולברר אצלם. אומר המגיד מדובנה, לא ככה הוא עושה, וכך ראוי באמת כמו שהוא עשה. הוא הלך למקום שאנשים רחלנים נמצאים, איפה שהבאר, איפה שזה התאספות, איפה שזה כיכר העיירה. הוא נהנה מאוד לשמוע צדיקים. תמיד שהוא נמצא אצל אברהם, הוא נהנה ממוצא שפתיו. אבל כשצריך לחפש שידוך, צריך לברר אצל האנשים הרחלנים. כמובן צריך להגיד להם את כל הלכות לשון הרע, שאני מברר בשביל לדעת, כי אני רוצה לברר לתועלת על המשפחה הזאת. הוא הולך דווקא לאנשים שנמצאים בכיכר העיר. הוא שומע את הרחלנים, ואצלהם הוא יקבל את כל המידע. אומר המגיד, כשהכלבים נובחים, איזה כלבים? אנשי לשון הרע מכונים לו עלינו כלבים. כשמנבחים, פותחים את הפה ומוציאים. כשאתה רוצה לישא אישה, תקשיב מה הכלבים מנבחים. זו הדרך שצריך לברר בשידוחים. השם יזכנו תמיד לשמוע רק דברים טובים, ולדעת מה לומר בשידוחים, ושהקדוש ברוך הוא ימצא לכל אדם את זיווגו המתאים. תודה רבה.